התורה היא מסלול. תורה זה GPS לחיים. ימינה בבקשה, שמאלה. אתם יודעים, לפעמים אנחנו חושבים שעצמנו חכמולוגים. יאללה, ווייז הזה. אני לוקח פה שמאלה. לקחת שמאלה, ופתאום אתה קולט איזה פקק. אתה אומר, עושים טומטם אני, ואתם שמה עשיתי את זה. הווייז אמר. מה אתה חולק על הרב ווייז שליטה? אין לך מה לעשות. הרב ווייז אמר, עושים. למה? יש לו לוויין, והוא יודע, אדוני, פה יש פקק, פה זה, הוא חישב לך מסלול, שתעשה אותו, למה אתה חכמולוג? רבותיי, אם ווייז, שזה חתיכת פלסטיק, ואני לא יודע איזה טכנולוגיה, אתה אומר, בוינה, ווייז אמר, מה קרה לך? רבותיי, לא ווייז אמר, ולא GPS אמר. לא אמר, אני יודע איזה ראש ממשלה כזה, או ראש מדינה אחר. הבורא התברך שברא כל העולמות כולם, כל הגלקסיות. כל הכדורים האלה, אחד גבוה מעל גבוה, אמר שומר. מעל המלאכים, מעל כולם, לאף אחד אין השגה בבורא יתברך, אפילו למלאכים עצמם, אומר הרמב"ן, אין השגה בבורא שנאמר, איה, ושרתיו שואלים, איה, אין להם שום השגה בבורא. אותו בורא אומר לך, תשמע, אני אומר לך, אני מדבר לך, אני בראתי אותך, אני בראתי את העולם, אני נותן לך דרך ספר הוראות יצרן. את זה תעשה, את זה אל תעשה. תעשה את זה, תאכל מרורות, תעשה את זה, תצליח. לא תשמע בקולו. קנית עכשיו רכב חדש, עולה מיליונים. שיעלה הכי מיליונים בעולם. מה זה אוטו הכי יקר בעולם ליד הגוף שלך, תגיד לי, ליד הנשמה שלך? מה, מה? כמה עולה היום לקנות עין? יש לזה מחיר? כמה עולה כבד? כבד? פה מוכרים, 40 שקל קילו. לא, לא כזה כבד, אח שלי. הכבד שלך, לא כבד אבז. כבד שלך, כמה עולה? כמה עולה ריאות? כמה עולה לב? יש לזה מחיר? אפשר להביא בכלל? השתלות בר מינן, שלא לדע. אתה חי. אתה יודע כמה אתה שווה? יש לך מושג? יש לזה ערך? יש לזה מחיר? בא הבורא יתברך ואומר לך, תשמע, בן אדם, אני נותן לך ספר הוראות יצרן, אני בעל הבית, אני בראתי אותך, אני בראתי את העולם. אני אומר לך מה הדרך. תשתמש נכון. אוטו. שעולה כמה שקלים, 200 אלף, גם יעלה מיליון וגם מיליונים, זה עדיין לא גוף. ובאוטו שלך אפילו, אפילו, בפרט שאתה שזה עולה 600 אלף שקל או מיליון שקל, אחד אומר לך, לא, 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 עזוב, עזוב, תשמע, אני, שים פה, שים פה, שים פה את השמן. אבל הספר אומר פה, עזוב את הספר, אתה שומע על האיש הזה, אתה נותן לו בוקס לתוך העין, בוא נו, זוז לי מהאוטו, משוגע, אני אעשה טעות פה. עזוב, לא צריך שים, שים שמן סויה, מה אתה? שמן סויה. שמן סויה? אוי ואוי, אתה יכול לשים גם צ'יפס. אז זה מסויה, אתה קנית מתגן, אתה קנית אוטו. שמן סויה, זה לא שמן שמתאים. אבל מה זה משנה? זה שמן וזה שמן. יש אנשים שלהם קושיות על התורה. מה זה משנה? זה בשר וזה בשר, מה אתה לא יכול לאכול את זה? זה שמן, זה שמן, שים שמן סויה. הלו, יש 20-50, יש 10-40, יש 10-40, מה זה משנה המספר? שים מה שיהיה. לא, זה שמן הידראולי, זה לא הידראולי, זה ככה, זה... מה זה משנה? אם היית מבין את התרכובת של השמן, והיית מבין איך המנוע עובד, והיה לך קצת מוח בקודקוד ולא היה לך בפנים טבחה, אני יודע מה יש לך בפנים, מה יש לך בפנים בתוך המוח שלך? מה אתה מבין מהחיים שלך? אתה מבין במכוניות? אתה מבין בחשמל? בתורה אתה לא מבין. אתה מבין בנפש האדם? אתה מבין בעולמות עליונים, בשורשים עליונים? מה אתה מבין? אז אם השם אמר ככה, זה רק ככה. ואתה לא עושה מה שהשם אומר, אז אוטומטית זה נהיה כללה.